שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אברהם אבינו, אבי האומה, האדם הראשון בעולם שגילה את האמונה באל אחד והנחיל אותה לאנושות כולה. אברהם ושרה פועלים בארץ ישראל להקמת האומה, עם הנצח, עם ישראל. כדי לאמץ את הקשר עם הקדוש ברוך הוא, הצטווה אברהם למול את עצמו ואת בני ביתו, ולאחר מכן כל בן שנולד בעם ישראל ימול ל8 ימים. ברית המילה, בריתו של אברהם אבינו, הפכה לסמל הזדהות, אות הברית של עם ישראל. יש לנו זכות גדולה לעשות פה ברית מילה בעולם של אברהם אבינו, אבי האומה שנצטווה על ברית המילה, נצטווה ראשון על ברית המילה. ומיד אחרי הציווי על הברית יש את ההבטחה על הארץ. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו מצוותיו וציוונו על המילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לעשות בבריתו של אברהם אבינו.